בום, חיים כהן. בחור שואל אותנו משהו על בת זוג שהוא היה איתה אהבת חייו, הפרידה, הסיפורים, הדרמה, מה עכשיו עושים. אז לא קראתי עדיין את השאלה שלו, אנחנו נקריא את זה פרי סטייל ככה בווידאו פה, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נענה על זה ככה בפרי סטייל. רגע לפני זה משהו מוזר קרה אתמול או שלשום, מישהו שעוקב אחרי 3 שנים לטענתו, אמר לי שרק עכשיו הוא נרשם לרשימה התפוצה שלי, ופתאום קילה במילים שלו, אני לא מאמין חיים שאתה נותן את כל הערך הזה בחינם באימיילים. מה שהוא מדבר עליו זה עשרות מאמרים ועשרות הדרכות שצילמתי בשנים האחרונות ללקוחות שלי לרשימת תפוצה של עשרות אלפי גברים ונשים, בחינם, באימיילים. אז למטה היו כל מיני מאמרים, סרטונים וגם כניסה לרשימת תפוצה, כי מסתבר שאני הייתי בטוח שהרבה מכם כבר בפנים, מסתבר שאם הוא עוקב אחרי 3 שנים והוא עדיין לא שם, אז כנראה שיש עוד אנשים שלא שם, אז מתחת לוידאו יהיה כל מיני מאמרים, סרטונים, עם הרבה מאוד ערך, ממש המון ערך, אתם תהנו. בווידאו הבא המטרה שלי לתת ערך לאנשים שנמצאים בסיטואציה דומה לבחור שהבטחתי לו באינסטגרם שאני אענה. באמת אני שם לב לצונמי של הודעות באינסטגרם לאחרונה, סיפורים, פידבקים, המלצות, שאלות, ואני מבטיח שאני אעשה את הכי טוב שלי לענות לרובכם או במקביל לכולכם או איכשהו. בואו נקריא את השאלה של הבחור, שם שלו מתחיל ביוד, נקרא לו יוני. לא, יוני זה לא טוב, נקרא לו יואל. אלן אלוף, קראתי את הספר 5 מנחי המוטיבציה והאזנתי לו כל כך הרבה פעמים בנסיעות. אין ספק שהספר הכי מטורף שקניתי, המחיר שלו מצחיק, לעומת הערך והשינוי שהוא יצר בחיים שלי. ככה הוא התחיל את האימייל, אני לא משווק את הספר שלי, אני משווק אותו בהרבה פעמים אחרות. ככה הוא התחיל את האימייל. האסטרטגיות שם פשוט הפילו לי את הסנטר, ממליץ לכל אחד שרוצה שינוי משמעותי עכשיו לרוץ, לקנות אותו, שווה כל שקל. השאלה שמטרידה אותי כבר הרבה זמן, הייתי בזוגיות לפני בערך קצת פחות משנה, מסתבר שעכשיו שאני קורא את זה שתי הודעות נפרדות, לא נורא. הבחורה הזו הייתה האהבה האמיתית הראשונה שלי, ואז לקחנו הפסקה מהזוגיות. אחרי זה חזרנו ובסוף התקשרה עליי והתחילה לצאת עליי על שיחה שהייתה לי עם מישהי כדי להצדיק את זה שהיא רוצה להיפרד ממני. אוקיי, ניסיתי להצדיק את עצמי, אבל ראיתי שזה אבוד, אז התעצבנתי עליה ועניתי וחתכתי את הקשר. עברתי תקופה מאוד לא פשוטה של שברון לב ביחד עם עבודה עמוסה ולימודים ולבסוף משבר. היא הייתה בחורה יפה מאוד ומאז שנפרדנו ירד לי הביטחון לרצפה. הפסקתי לעבוד בחודשים האחרונים בעקבות כל זה. בכל יום שאני נמצא ליד בחורה יפה אני מרגיש פחד, חוסר ביטחון עצמי, חלש ופגיע ושאני לא שווה לידם. אני יודע שזה בגלל הפרידה, אבל אני לא מצליח להשתחרר מזה. אני ממש אשמח אם תוכל לעשות על זה סרטון ליוטיוב, לקוח מאוד ותיק שלך. אוקיי. פנטסטי. אז בשורה אחת, הבחור מתאר לנו סיטואציה מאוד פשוטה. היה מאוהב במישהי, הייתה להם אהבה, הייתה הראשונה שלו, לא עבד ביניהם, וכרגע זה משפיע עליו רגשית, והוא שם לב שאפילו ליד בחורות חדשות, מה שנקרא ליצור משהו חדש, זה מאתגר אותו כרגע. אז בואו רגע לא נאתגר את האלגוריתם של יוטיוב וניתן לו אהבה, אז תלחצו שם על הלייקה, שאחרים יראו את זה, מסתבר שזה חושף את הסרטונים ליוטיוב יותר. אתם מוזמנים גם לשתף את זה עם מישהו שזה יכול לעזור לו. כי לא במצב כזה זה לא פשוט באמת, ואני הולך כרגע לעשות משהו לא נעים בכלל. יש כל מיני אסכולות של איך ללמד דברים, איך להסביר דברים, איך להראות דברים, ואחד מהאסכולות והמתודיקה מסוימת, שהיא יכולה להיות מאוד אפקטיבית, היא לעצבן, או להכיס, או ללגלג. בן אדם, על בן אדם, על המצב שלו, רק בשביל קצת להרער אותו מהדרמה שהוא נמצא בה, כדי שהוא יחזור למציאות. אז קודם כל, יואל, אתה חי בסרט,
גדול מאוד. ומגיע לך שהגעת למצב הזה. אוקיי, אז הנה החלק שבעצם אני לועג לבן אדם. עכשיו, אני הייתי במצב דומה ליואל שנמצא בו בעצמי. ומגיע לי. ואני עשיתי זה לעצמי ואני חייתי בסרט. והווידאו הבא אני אתן בו ערך גדול מאוד למי שיקשיב. והערך יבוא בצורה של להתבונן על משהו שיש בתוך הטקסט שהוא שלח, בתוך ההודעה שהוא שלח, מיתוסים של שהם מאוד נפוצים בחברה שלנו. בוא נקרא כמה מהם. היא הייתה האהבה הראשונה שלי, הבחורה יפה מאוד, נפרדנו, חתכתי את הקשר, אני לא שווה לידן, בחורות אחרות, פרידה. כל המילים האלו יוצרות הרבה מאוד דרמה. דרמה מגיעה מציפיות. זאת אומרת, הנה יואל, הנה דנה, חברה שלו, כן? כן. שניהם יצאו מהרחם של אמא שלהם, הלכו בעולם, חיו את החיים שלהם, פתאום נפגשו, לימודים בצבא, בבית ספר, בבר, כן? נפגשו, שני אנשים שונים, נפגשו, החליטו להיות 20 דקות ביחד, אחר כך הם החליטו להיות שעה ביחד, אחר כך החליטו להיות שעתיים ביחד, אחר כך החליטו להיות שעתיים ביחד שלוש פעמים בשבוע, אחר כך הם החליטו להיות ארבע פעמים בשבוע, אחר כך הם החליטו להתנשק אחד עם השני, או לפני זה אפילו, אחר כך החליטו לגעת אחד בשני, כן? וכל פעם שהם לא ביחד, הם פשוט הולכים לחיים שלהם וחיים את החיים שלהם. דבר ראשון, אף פעם לא הייתם ביחד. אז אפשר להיפרד אם לא הייתם ביחד. מה שאתה מתכוון ספציפית זה שביליתם שעות מסוימות אחד עם השני, אבל היא לא שלך, ואתה לא שלה. אתם לא ביחד. אין יחד. יש אתה והיא, עכשיו בנפרד, היא בבית שלה, או היא בספה איתך, או היא בבר איתך, או היא במטוס איתך, או היא בים איתך, או עם בבית שלה, או עם חברות שלה, אתם לא ביחד, אף פעם לא הייתם ביחד, אתם לא יכולים להיפרד. דבר ראשון, הסבל שהרבה מאוד גברים ש... הרבה מאוד גברים מזדהים, זה לדוגמה בשיטה שלי, שלך לנצח, פורמולת ארבע צעדים להשאיר את האחת שלך לנצח. הרבה מאוד אנשים מזדהים שם ורואים שבנות שעזבו, או בנות שהם אוהבים בהם, או אהבות חייהם, או הבחורה שהם איתם כרגע, הם ראו כמה טעות הם עשו, והטעות מתחילות מההתחלה. הטעות שנמצאת פה זה קודם כל חשבת בכלל שהיא שלך, או חשבת שאתם ביחד, או חשבת שזה אמור להימשך, או חשבת שזה... היה לך כל מיני ציפיות מחשבות ילדותיות שנובעות מסרטים שראית, דברים ששמעת בסביבה שלך, קלטות VCR שראית בגיל 5 כמוני, סינדרלה ושלגיה והביר על הסוס הלבן שבא להציל את הבחורה ורשום forever ביחד, ועוד מלא מיתוסים שאספת בילדות שלך, שאף אחד מהם לא נכון. אז דבר ראשון, מה שבעצם מוביל לכאב, מה שמוביל לכאב זה הציפייה שלך עליה. לעומת המציאות עצמה. זאת אומרת, זה מדהים אותי, באמת מדהים אותי שבן אדם, גבר, יכול בכלל לשלוח הודעה כזו, באמת להיכנס לדרמה כזאת. זה תופעה שמדהימה אותי, כי היא תופעה שקורית רק בגלל שיש לך ציפייה לא קשורה בכלל למציאות עליה, או על האהבה, או על הזוגיות. דבר נוסף שאנחנו ניקח, את המילה אהבה ראשונה שלי. אוקיי, באמת? מה זה אהבה ראשונה שלי? למה אתה באמת מתכוון? זאת אומרת, כשאנחנו מתחילים לפרק את השפה שלך לגורמים, אנחנו נתחיל לראות שהשפה שלך היא שקרית, היא עשויה משקרים קטנים שיוצרות אשליה על המציאות, במקום להיות בתוך המציאות. למה אתה מתכוון שהיא הייתה האהבה הראשונה שלך?
למה אתה מתכוון? אוקיי? אתה מתכוון למה? שהרגשת פרפורים בבטן? אתה מתכוון לזה שלידה הרגשת משהו ספציפי, שאתה קורא לו אהבה? אתה מתכוון שבלב שלך קרה משהו פיזית בתוך הלב? אתה מתכוון לזה ששכבתם, התנשקתם? שאתה מתכוון לזה שפעם ראשונה מישהי יפה התייחסה אליך? הדבר הראשון היא לא הייתה האהבה הראשונה שלך. היא הייתה בן אדם שאיתו בילית X זמן, והרגשת משהו לידה שלא הרגשת ליד אנשים אחרים. עכשיו, עם כמה אנשים אחרים כמוה, עם כמה בנות היית בסיטואציה איתה, כמו איתה, כשאתה מדבר איתם ולא איתה, כמה באמת בנות בכלל דיברת איתם ברמה רומנטית או למשוך או להשיג או ליצור משהו בכל חייך לפניה? 72? 10? 3? 200? 300? 400? 500? כמה? זה מספר, לא משנה גם אם זה הרבה או קצת. זה מספר, אוקיי? זה עדיין מספר. גם אם אתה אומר המון, אוקיי? 600? זאת אומרת 600 מתוך 7-8 מיליון בישראל, 7-8 מיליארד בחול. זאת אומרת שמתוך ה-300, ה-400, ה-500, איתה הרגשת משהו. וזה אומר שיש עוד אחת שאתה תרגיש, אופה, גם את זה איתה. ופה זה הרומנטיקה והאשליות והוליווד על אהבה, על אהבה עם הבת ראשון, האחת שלך. לא קיימת האחת, קיימת אחת מתוך. קיימת איתה אני מרגיש משהו כרגע. שזה מוביל לעוד בעיה כרגע, שאם עכשיו אני איתה, כאיתה אני מרגיש משהו, אוקיי? תקרא לזה איך שאתה רוצה לקרוא לזה, אבל אתה שמת פה בעצם אינדיקציה מסוימת, אוקיי, אני מרגיש אהבה איתה, אני מרגיש איקס, אני מרגיש חום, פרפרים, חושב עליה, מרגיש התלהבות, מרגיש משהו, ואני קורא לזה עכשיו אהבה, אז הנה שתי בעיות שיצרת לעצמך מראש. בעיה הראשונה שיצרת לעצמך, זה מה קורה כשאתה מפסיק להרגיש את זה. אז האם אתה עדיין אוהב אותה, או שאתה לא אוהב אותה? מה זה אהבה? זה הרגש שלך? אז מה קורה כשאתה לא מרגיש את זה? האם אתה עוזב? איזו שאלה עכשיו למחשבה. מה זה, האם אהבה זה רגש? אז אני, כשאני לא מרגיש שאני לא אוהב אותה. שזה עוד בעיה שהיא מיתוס, שאהבה זה רגש. אהבה היא לא רגש. והבעיה השנייה שאתה יוצר, זה שעכשיו אתה מחליט להיות איתה, עם הבחורה הזאת, כן? והנה 99.9% מהגברים שעזרתי להם, מהגברים שאני יודע שרשומים לקורסים אצלי, קורסים כמו שהזכרתי מקודם, שזה שלך על הנצח, שזה ספציפי לזוגיות, שרואים בחורה, מה שהמוח שלהם מתחיל לעשות זה שני דברים. דבר ראשון, הוא מסתיר מהם בגמים אצלה, שיכולים להיות דגל אדום, דברים נוראים שיכולים להיות, מסתיר מהם את זה, הם רואים את זה רק אחרי הפרידה. ודבר שני, הוא, זאת אומרת, הוא מסתיר מהם פגמים, הוא מסתיר מהם דברים שהם צריכים לשים לב אליהם. ודבר שני שהוא עושה, זה אם עכשיו, כשאני לידה, אני מרגיש משהו, אז אני עכשיו אהיה איתה סוג של התמכרות בשביל להרגיש את זה שוב פעם. זאת אומרת, אני עכשיו איתה כדי להרגיש משהו. שוב, אני איתה כדי להרגיש משהו, אני רוצה את הרגש. אתה בכלל לא מאוהב בה, בחיים לא היית מאוהב בה, לא אהבת אותה, מה שאתה מתכוון שהרגשת משהו ספציפי כשהיית איתה. ועכשיו, כשאתה לא מרגיש את זה, אתה רוצה את זה שוב פעם. זאת אומרת, ב-99% מהמקרים, וזה חולני, זה פשוט חולני שכמעט אף אחד, זו טענה שלי. ואני מוכן לבדוק את זה על כל אחד. אף אחד בעולם הזה, כמעט אף אחד, ואני אומר כמעט אף אחד, כמעט אף אחד, כמעט אף אחד חווה מה זה באמת אהבה אמיתית לבת זוג שלו. כי כל מה שיש בדרך כלל בחברה שלנו, אצל מערכות, במערכות הרסים, זה הכל מהסיבות הלא נכונות. זאת אומרת, אתה לא באמת אהבת אותה, אתה אהבת את מה שהרגשת כשהיית איתה, ועכשיו אין לך את זה, לקחו לך את זה, וזה כמו סם.
וזה מרגיש פנטסטי, זה מרגיש פנומנלי, שמישהי אוהבת אותך, ויש לך מישהי שדואגת לך כשאתה קם בבוקר, שולחת אס-אמסים, אתה איתה במיטה, מתקרבלים ביחד, אתה שוכח מהעולם שלך, מרגיש ממכר בטירוף. אבל אז המוח שלך מתחיל להתבלבל בינה לבין הרגש. לא אהבת אותה, אהבת את הרגש. לא אהבת אותה. היא לא האחת, היא לא הראשונה שלך, היא לא כלום, זה הכל חרטה של הוליווד. אם נוציא לך את כל המילים בעברית מהפה שאספת אותה מאמא ומאבא ומהמורה לעברית בכיתה א' שלך, כל מה שישאר זה שהיה פה בן אדם מסוים, היית אותו איקס זמן, שער הזמן לא היית איתו, נגמר. עכשיו הנה משהו מעניין, ואני מציע לכל גבר ואישה שצופים בווידאו הזה לנסות את זה מחר. או היום. תסתכלו על בן אדם, או אפילו העין תפסה איזה בן אדם שלאתכם הוא מושך. מעניין. ואז התקרבו לבן אדם. אני מתכוון, התקרבו איכשהו לצאו מצב שאתם ממש תראו את הפרצוף שלו במרחק של כזה, ככה. אולי תעברו לידו, ואז אתם תראו, כשאתם תסתכלו מהבן אדם מהצד או מול הפנים, הוא ייראה אחרת מאיך שראיתם אותו בשנייה הראשונה שראיתם אותו. המוח תמיד מטעה אותנו, במיוחד עם מישהו שאני חושב שהוא מושך, לראות אותו אחרת מה שאני רואה אותו. במיוחד אם יצאתי את הפעם, פעמיים, שלוש, גברים, כבר דיברתי על זה בווידאו הזה, שכשאני יוצא עם מישהי פעם ראשונה, אני רואה אותה ככה, אבל בפעם השלישית היא לא נראית לי כמו שהיא נראית בפעם הראשונה. אני לא אומר שהיא מכוערת יותר, אני אומר שהיא נראית אחרת. איך היא נראית אחרת? היא השתנתה? היא לא השתנתה. היא לא עשתה שינוי בשלושה ימים. אוקיי? אני רואה אותה אחרת. מי זה אני? המוח שלי. אנחנו לא רואים בעצמנו. העיניים לא רואות עם העיניים. העיניים לא רואות מפה, אוקיי? האור חוזר למוח, יש... אני אוהב שאנשים אומרים, אני. אתה, בוא ניקח את העיניים ונראה אם זה אתה. אני רואה. אנחנו מדברים ככה בעברית. ולמה אני מחדד את זה בצורה אגרסיבית כזאת? כדי שתבין שיש פה עוד אלמנטים בפעולה שמתאים אותך. ואז הם מסתירים ממך שהיא כרגע... הזמנת אותה לאכול בדייט הרביעי, והיא הלכה, הלכתם לרכב שלה, והיא לא אמרה תודה. אוקיי, היא לא אמרה תודה. עכשיו, אתה יכול לדמיין, מישהו מזמין אותך לאוכל, למסעדה, ואתה קם במסעדה, וזה מובן מאליו, ואתה פשוט לא אומר לו תודה? אתה יכול לדמיין דבר כזה? שאתה תעשה דבר כזה? אולי כן? אני לא רוצה לפגוש אותך אם כן. אין? אם אתה מזמין מישהו, הדבר הנורמלי להגיד זה תודה. אז אוקיי, אני לא שמתי לב לזה. זאת אומרת, גברים מתעלמים בגלל הרגש שהם מכורים אליו, ממנה. או יכול להיות שהיא ריחלה רגע על שלושה אקסים שלה בפניך. אז אתה הבא בתור, אתה הרביעי. אבל אם התעלמתי מזה, אוקיי, זה פה. כי אם בא אליי עובד ואומר לי, שמע, בעבודה הקודמת הם היו ככה והם היו ככה, אז אני אומר לו, פנטסטי, תקשיב, אנחנו לא מחפשים עובדים כרגע. אפשר לומר לו את זה ככה בן הסתם, אבל אין סיכוי. כאילו אין סיכוי שאני אלך עם מישהי כשאני רואה את כל הדגלים האדומים האלה מול הפנים שלי. וזה ההבדל בין גבר שהוא באמת אלפא, ובאמת יש סטנדרטים לגבר ש... נראה כמו אלפא, משחק אותה אלפא, זה גבר שמוכן לאבד את הבחורה הכי יפה או לא יפה, זה לא מעניין אותו, אוקיי? כי אוקיי, יפה עכשיו, אבל אוקיי. עוד שבוע, אוקיי, אז היא יפה, אוקיי. עוד חודש, חודשיים כבר ימאס לי, אוקיי? אני מתרגל, אני לא אראה אותה יפה, אני אראה אותה כמו שהיא בן אדם רגיל, כמו שאמא שלה רואה אותה. עכשיו אני מתקשר פה עם בן אדם, אוקיי? האם יש פה דרמה? האם היא נודניקית, האם היא נידית, האם היא משחקים משחקים, האם היא חסה ביטחון. אני אראה מעבר למאשר, יש לה פרצוף יפה, אז על הזין כל השאר. אוקיי? אז אתה התעלמת מדברים, אתה ראית דברים. ואולי אתה תצפה בווידאו הזה, אבל היה לי בחור שישב איתי וסיפר לי על בחורה שהוא יצא איתה, והיא בגדה בו. ואיך שאמר לי את זה, אני אמרתי לו, מה אתה משחק אותה שאתה הופתעת שהיא בגדה בך?
אתה ידעת שיש סיכוי שתבגוד בך. אתה ידעת שהיא בן אדם שיש סיכוי שהיא תבגוד בך. הרי אם היא בגדה בך, זה לא שכאילו עברת ממצב של 0 ל-100. זאת אומרת, כאילו, הכל תקין ובום, בגדה בך. זאת אומרת, זה שגרתי, זה בהדרגה, זה קרה. אתה התעלמת מדברים. התעלמת מהצורה שפעם היא פתאום לא עונה לך, או עונה לך בצורה אחרת. התעלמת מזה כדי לא להתמודד עם האמת. גבר אלפא, גבר אלפא, תמיד מוכן לאבד את מה שהוא הכי רוצה. כי אם אני רואה שזה לא עובד, אז זה לא עובד. ואני רוצה לדעת עכשיו שזה לא עובד, לא מחר. יש כאלה, מנסים להשיג דייטים באינסטגרם. תסתכלו למטה, יש הפתעה. הבחור האחרון שהראה לי את זה, עכשיו הייתי בבית קפה, הראה לי, גלגל לי באינסטגרם. הבחורה שהוא מנסה להשיג חיים, מה לרשום לה שאני משיג אותה. אז אני אומר לו את המשפט. פי שחת המספר. אבל הוא כמעט בכה לי. כי הוא דיבר איתה בערך 3 שבועות. והוא גלגל, אמרתי לו, תפסיק גלגל, אמר לי, רגע, רגע, אני אומר, תפסיק גלגל, הוא ממשיך גלגל, אני אומר, תפסיק גלגל, הוא ממשיך, אני אומר, תפסיק גלגל, אמר לי, אתה לא רלוונטי ממה שרשמת פה. זה לא רלוונטי. האם את מעוניינת או לא מעוניינת? אני רוצה לדעת עכשיו. עכשיו, זה לא מה שאני בא ואומר, אני רוצה לדעת עכשיו, אוקיי? יש אנשים בצופים בווידאו, מפרשים אותי מילולית, כל מילה. משעמם להם. אני אומר, אני רוצה לדעת את האמת, להיות מול המציאות כרגע. אז אתה ידעת, יואל, שהבת זוג של... אתה ידעת שיש שם חורים, אתה ידע שיש בעיות, והתעלמת מהם. ואז המציאות אמרה לך, אתה מתעלם, אוקיי, בוא נביא לו את זה מפה. אי אפשר להתעלם, גבר אלף רוצה את המציאות עכשיו. המציאות עכשיו. ולכן, הבחור הזה שספרתי לכם עם האינסטגרם, אמרתי לו, אתה מבזבז את הזמן, מה אתה עושה? מה אתה עושה? תברר כמה שיותר מהר האם את בעניין שלי. אם את לא בעניין שאני רוצה לדעת זה עכשיו, לא רוצה להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש סקסי, לא רוצה להרגיש שרוצים אותי, לא רוצה להרגיש אישורים, לא רוצה להרגיש, אני מתקדם לאנשהו. אני רוצה את מה שאני רוצה. אם זה לא יבוא ממך, אני אשיג את זה מישהי אחרת, הכל טוב. אז יואל, מה שאתה עושה עכשיו, אלוף, זה מאוד מאוד פשוט. אתה לוקח דף עט, או אפליקציה בטלפון, או קובץ וורד במחשב, אתה רושם 10 דברים שלמדתי מהמערכת יחסים הזאת. אחר מכן אתה רושם 6 דברים שאני כן ממשיך לעשות לזוגיות הבאה. כן ממשיך, שכן עבד לי ואני כן עושה את זה. זאת אומרת, אני לא פתאום אומר, אוקיי, בחיים, אני לא עושה ככה ואני... ואז אתה רושם 6 דברים שאתה בחיים לא עושה יותר. אחד מהם זה בחיים לא בא עם ציפיות, מה שיהיה זה מה שיהיה. דבר שהיא לא משתמש במילים מסובכות, אהבה, מאוהב. איתך כרגע, ביחד עכשיו. חי חוויה. ואז אתה רוצה לך 2 סיבות למה אני בוחר לשים אותה מאחוריי, להודות לה ולעבור הלאה. אל תהיה פאקינג... רוצה להגיד פה מילה שאני לא רוצה להגיד אותה. אל תהיה פאקינג לוזר. אתה יודע איזה מישהי מחכה לך בעתיד, יא פאקינג דביל, מתעכב לי על איזה אחת. משתמש במילים מטומטמות, של הצוד, של הצוד, תן בוקס ללייק.